שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי, לחיים, לחיים ולברוכה. אז אנחנו עכשיו עומדים בעיצומו של היום הקדוש הזה, באמצע היום הקדוש הזה, ג' תמוז, באמצע יום היולי, יום היולי ה-26 של הרבי. וכמו שאמרנו שאנחנו אנשים גשמיים, אז אנחנו לא מסוגלים לראות את הרבי בגשמיות, כן? אבל זה שאנחנו לא מסוגלים לראות את הרבי, זה לא מה שהרבי חס ושלום עזב אותנו, אלא להפך. כמו שהרבי אומר על הרבי הקודם, שמידי שונה בשונה, הוא נעשה חי יותר וחזק בפרייז בינינו. אז אותו דבר גם הרבי. הרבי עומד שונה בשונה, הוא נעשה חי יותר וחזק יותר ופועל יותר בינינו ובתוכנו ובתוך כל היהודים. ונמשיך את המיימר פרשת תשובה, שזה בעצם המיימר האחרון שזכינו לקבל ברבי. ובגימל תמוז נהוג ללמוד את המיימר הזה. אז נמשיך במיימר האחרון שהרבי חילק. בעוד שט, והנה יקוטוב וקיבל ליהודים את אשר החלולן שמדבר בפשטות. בזמן שלאחרי פורים. אז כאן הרבי הוא מגלה לנו חידוש. מה? שבקיבל ליהודים את אשר החלולן שיש. זה היה. זה היה בעצם אחרי פורים. וזה מה שכתוב במיימר. זה פירוש וקיבל ליהודים את אשר החלולן שיש. הוא שבימי אחשוורוש
קיבלו מה שאכל במסותרה, וגם לפי פנצות הכתוב שבקי בלגמר, היה לאחרנים. אז דין שאמרנו שבימי יחס ורות הם קיבלו את מה שהם בימי יחס ורות הם קימו את מה שהם קיבלו במתותרה אז זה היה אחרי הנים של פורים ועל פי זה, בזה שבימי אחשוורוס קיבלו מה שאכל במתותרה שני עניינים. הקבל הזאת בזמן הגזירו על ידי המצוות נפש שלהם. אז יש פה שני עניינים. כמו שאמרנו, שבים מיחד. שקימו וקיבלו, זה היה רק אחרי מותם תורה. קימו וקיבלו, זה היה רק אחרי פורים, אחרי הנן של פורים. אז יש פה שני עניינים. העניין הראשון, הקבלה שהייתה בזמן הגזירה על ידי המסירות נפש שלהם. זה הדבר הראשון. שהקובלו שעל ידי המסירות נפש שלהם כמו שאמרנו באותיות הקודמות, באות ג' אז עדה לי ידי זה הם קימו את מנסקים לבמתותרו והקובלו והקובלו שאיתו לאחרי עניין סיפורים שאינה לסייצר גם מהקובלו בזמן הגזירו כדלקמן ויש נאמר שעל דרך זו ובנגיע קצת למהירו שעל ידיע העניין תקוצץ בזמן הגול עצמו גם למהיר. אז הרבי אומר פונטרל ידיע הקוצץ בזמן הגלות שכל השרות קוצים אותנו, כל הגויים, כל הקורונה. דווקא לידי זה מגיעים למאור. אז הרבי הוא מביא פה שתי עניינים. אחד, העניין הראשון זה כשישראל נמצאים במצב של קוצץ
מישהו זה שיש להם גזרות על קיום הטרור והמישהו שלהם כמו הישראל לבזמנים אמירות מיימר כן? שהרבי הרייאן שאמרת בעצם המיימר הזה הוא מבוסס על מיימר של הרבי הרייאן ועל ידי זה מגיעים לאמר על ידי המשרות נפש שלהם ועוד עניין בקשת למהר אז מה העניין הזה העניין הזה פה זה שגם כשישראל נמצאים במצב של הרחובה בגשמיות וגם הרחובה ברוחניות אלא שהם נמצאים בגולות והדרך המצב שואל על אחרי ידיד דיפורים שגם כשישראל נמצאים במצב של הרחוב בגשמיות וגם הרחוב ברוחניות אלה שהם נמצאים בגולות ועל דרך המצב של היהודים הייתו הירו בשמחו ושתו וקור בפסוס וגם ברוחניות וצרה מזה שגם בן שומן ניתון לאסתר שיש גם עמד ידי תפקו אלא שלחתו יבדי יחוס ורוסנים אלא שעכשיו אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוס והם סבורי ונתקועים קוטש מזה שהם בגולוס ועל ידי הקוטש לישראל מזה שנמצאים בגולוס מוגים למוי אז בעצם הרבי אומר פה כל הנקודה של ההתחלה שלו שתת כל הנקודה של ההתחלה פה זה שק קימו וקיבלו היהודים הפסוק הזה זה היה אחרי ימים של פורים הפסוק הזה למה? אז הרבי אומר פה שתי סיבות למה הסיבה הראשונה זה שהם היו במסירות נפש כמו שאמרנו בדפים הקודמים והסיבה השנייה זה שכשבני ישראל נמצאים במצב של קוטין אז דווקא על
בגלל זה מגיעים למאור. ואין לנו דרך ישראל עם ספורים מזיתם בגולות, גם שיש להם הרחב הבגש מיוסד ארוך להיות וכרצון להאמיתים של כל אחד מישראל ושיגידו ילכו. הרצון האמיתי של כל היהודים זה שיהיה פה בעולם כאן למטה גילו ילכו. ועד שזה גילו ילכו נגיע לעצם מציאותי. ולא כן, זה שבזמנו גולות, כמו עכשיו שאנחנו עכשיו נמצאים בגולות ומחכים כל רגע שהרבי יתגלה ושהגאולה תגיע. אין מהגילו ילכות, כמו שהיה בזמן הבית או ביפרות. שמסבלת בזה, שמרוחת של כל מי שלא נמצא בסמקדוס בימיו, הרי זה כאילו נכרו בימיו. הנה מידי שמל, הנה מידעתי, הנה מידעתי, נזר, הנה גן של שורלס, עזר לי את זה שהגויים קוטשים אותנו כמו עם השמן, וגם כשהוא בדוקון נהלת בישר שמרץ להגילו ילקות בדוגמת הגילו שהיה בזמן בית מכל מקום. מזה שבכלל אפשר ללמד מהיר הגילוי. נוכח שגם הגילוי שמרץ לי הוא גילוי מוגבל. אז כתוב שכל מי שלא נמנה בית המקדש בימיו, הרי אם זה כאלו נכרוב בימיו, ויש לרבי שיחה על המשפט הזה. השיחה זה ככה, שבואו נדמיין שעכשיו נכרוב בית המקדש, ובאותו מקום עומד יהודי חזק עם לב כמו אבן עצורה. אין שנחרב בית המקדוש, אז מה הוא עושה? הוא הופך את העולם. עכשיו והתורה אומרת שצריך להפוך את העולם. אז נמשיך. זה כשמאיר גילוי, אורן סוף הבלי גבול הגילוי הוא בכל מקום. וכשיש מקום אחד אפילו פינה,
אין שם הגילים לנקוס. ומפני שהגילו לזה הוא מוגבל. וזו מובו במים הרד מועדק אין ואיתו בתיקונים שאפילו אם יצא דיקחת חייזר בתשובה בדי רואי אדם מצליחה כבר בא. למה? כי אז ידי שבטלם ממשיך עם גילוי אור הטובה בלי גבול. ובגילוי זה הוא בא בכל מקום. ומזה שאין מאיר אין של הגילוי עצמת אור הטובה, אתה סבור מזה. קוסק ועל דרך הידוע שחל בגימטריה ממצאת, שגם כשמוסק ממצאת סרבינו, אלא שחסו לסרנון וחולה. אז סרבי אומר פה, שחולה זה בגימטריה 49. וגם אם הוא מגיע כמעט עד לשער החמישים, אז הוא נקרא חולה. וידוע מה שכתב את המחצדק. שאלה נשמו, מיד מרדו כאן. אני לא רוצה לא את הגן עדן שלך וגם לא את העולם הבא שלך. אני רוצה אותך בעצמך. ועל ידי שהיה נשמע לא שזה ביד מרדוקן. דפרון שנשמע הוא שזה היה לא רק בזמנים מיוחדים, אלא זה היה כל הזמן. ובפרון להכריס את הדבר שזה על ידי עצמו שדק. זה תנקח לכל אחד ואחד מישראל. שיקור שני יגיד לעצמם, ועד כזה כך, שכשאין את ה... אין את ה... אין את ההערה של הגילוי הזה. ובכל שכן בזמן הגודל עכשיו, שאין מהיר אפילו הגילוי, שהיה בזמן הבית, בזמן בית המקדוס הראשון והשני. ובמשהו דקוסת ומבקש גמל פעמים בכל יום מתפללים שלוש פעמים כל יום ותחזינו איננו בשום חולשין ברחמים שהגאולה כבר תגיע. שעד לגילו זה לא יקום שווה, עד לגילו זה עצמו. וזה יקום ששלמה, שעד ידי העניין זה קוצים, מידים שנמצאים בגלון. אז ידי זה שהגויים קוצים אותנו, הגויים וכל המחלות והקורונות קוצים אותנו, אבל ידעתי שאנחנו באים למאור.
כדי צרת צדיקה לחשבי חוד משרד וכדי לדקות. ועד שזה דויקיע לעצם מקרות שלך אדונית באופנית כך. בזה שבת מנגלות אני גילו לדקות. ומן שדתם אני שמר, אמר שבטרו, שהתקשרות הבלקות, התקשו את עצמי. ונגמר את ההתוועדות. הבלוחד את הנושא, בתקופה גדולה ש... שעוד... עכשיו ברגעים אלו כולנו ביחד נזכה לתוועדים עם הרבי בערב בעיר הקודש ובער הקודש ובבית המקדות השלישי ותחפו מיד ממש לחיים ולברוכות.